שאני תשמע ענייני, מה שאומר, איך עבר עליך הוויקנד, אני רוצה לשמוע. הוויקנד היה מעולה, הייתה לי הופעה במליבו, ברחבה מהממת שהייתי בה פעם ראשונה, ממש ממש יפה שם, אני לא זוכרת את השם, וואי, מה יש לי? בזמן האחרון יש לי בלקים כאלה. אבל יש שם חוות מהממות כאלה שאנשים עושים חתונות ממש outdoor, וצריך להקים שם את הכל מסקראץ'. כן. זה קצת... זה הפקה, וזה מהמם. כן. רגע, שרת שם. את שרת? כן, כן. אז המרת שלנו, בבקשה להכיר, שני המהממת. וסיגלי שלי עזרה לי עם הסטיילינג, וככה לשבור את הראש, מה ללבוש, מה להכין, מה זה, מה זה, מה זה. אז סיגל ככה לקחה אותי לסיבור. תודה רבה לך. היה לנו כיף. תודה רבה לך על הזמן שהקדשת. תודה, בכיף. היה כיף בשבילי. זה היה לנו יום, עשינו את זה כמה ימים לפני. כן. להתארגן. כן. את נראית יפה. מה בסוף לבשת? אז בסוף לבשתי, הרגשתי את הווייב, הבאתי איתי הרבה אופציות, כן. ואז הרגשתי את הווייב. חשוב. ראיתי שמאוד קיצי מרגיש כבר. כן. לא הייתי סגורה אם זה יהיה קיצי מספיק, אז זה היה מאוד מאוד קיצי. אנשים לבשו כתום וורוד ותכלת וצהוב, כן. אפילו ראיתי צהוב מרקר כזה, כן. והיה ממש ממש ככה, את יודעת, הרגיש קיץ. כן. אז היה לי את האומץ, קניתי סמלה כתומה מהממת. וואו, כן. וואו. הראיתי לך אותה, כן, הראיתי לך. כן, איזה יפה, אז, כתום זה צבע מהמם, לעונה. אז לגמרי. כן. אז שמתי סמלה כתומה. כן. ושמתי מעל כמו של שקוף שחור. יפה. כן, זה יצא ממש יפה, ממש. כן, סילק כזה, כן, see-through. בדיוק, see-through. ושמתי כזה, הורדתי את זה בחלק הזה, וזה היה ממש כאילו רק על הידיים, וכאילו כן. מאחורה כמו שובל. זה הפך של כזה, כן, יפה. זה היה מהמם. מדהים. זה היה להחופה, ואחר כך בריקודים שמתי, אני אהיה קריר. כן. כבר ב-7-8 נהיה ממש צ'יל, כן, ממש קר. כן. לא יכולתי לסבול את זה, כן. אני לא אוהבת לסבול. למה כן. לסבול? לא, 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 בשום פנים. תמיד לקחת איתנו לגמרי, ג'קט באוטו. את יודעת מה, אני מאוד כן. מאוד אוהבת, כן. וממש שימושי. כן. את מכירה את הג'קטים האלה, הפר? כן. אבל בוא נגיד אפילו פר מזויף, כן. אוקיי? כדי שלא יצאו לנו פה כן. זה. כן, לא, זה לא אמיתי. לא אמיתי, אבל פר מזויף, זה מחמם, יפה, זה פתרון מושלם. כן, תמיד יפה. הוויקנד היה כיף, היה חם, היה מקסים ושארט, והם נהנו. אני מאמינה שהם נהנו, כן, מהממת. כן, היה כיף. כן, יפה. אוי, זה תמיד כזה מה ללבוש, ומה יתאים, ומה כדאי, ומזג אוויר, וזה, אבל זה מאחוריי, תודה לאל, וגם תודה לך, סיגל. בהחלט. ממליצה בחום. סיגל עשתה איתי סיבוב של איזה שעתיים, שלוש בבלומינדלס, ותקשיבו, אני כבר אמרתי, סיגל, רוצה ללכת, אני לא יכולה יותר, די! השתגעתי! ועם הסבלנות שלה, ועוד בגד, ועוד זה, ועוד מידה, ובוא נשים את החזייה הזאת, כי זאת הולכת עם זה. תודה. היה מדהים. קודם כל, ההלבשה התחתונה מאוד חשובה. נכון, נכון. מאוד חשובה, כי זה מה שמעדן אותנו, ועושה אותנו סקסיות, ונותן לנו הרגשה של
ביטחון. שהכל כזה אסוף טוב. שהכל ספוף, הכל סגור, הכל עטום. היה לי כיף להיות איתך. גם לי היה ממש כיף. נהננו. אם יש לכם שאלות, בבקשה, סיגל. תכתבו לנו. תכתבו לנו ב-TLA, TV, הרדיו, בשמחה נעזור. אז את הכנת לנו רשימות. יש לנו כמה דברים, אנחנו קודם כל, עכשיו התחלנו חודש חדש, אנחנו בחודש מאי, וחודש מאי מביא איתו המון דברים חדשים, המון אירועים, מביא אותנו לאנשים שלו. את השלט מאחורייך? את השלט? כן, בהחלט. כן, אני אכבד את זה, זה סתם עושה לו אור מציג, כן, מעולה. אז מאי מביא אותנו בחוץ, נפתחו מסעדות, אנחנו מדברים על מה... מה חדש בעיר, אז יש מספר מקומות שנפתחו, ואם אנחנו מדברים על לצאת בחוץ וליהנות מהאוויר החם והנעים, אפשר לצאת לרופטופ בארס. אם בא לכם כזה לצאת אפילו באמצע השבוע, זה לא חייב להיות בוויקנד. כן, אפילו כזה לאיזה happy hour. יש מספר... מקומות שנפתחו והם פתוחים עדיין לרק לשבעה של שישה אנשים, אבל זה יכול להיות נחמד אם בא לך לקחת חברה ליום הולדת, בא לך לקחת מישהי לחגוג איתה, או מישהו מעניין. אפשר, זה יכול להיות גם happy hour וזה יכול להיות גם בשקיעה. אז יש מקום שנקרא בבבלי הילס, וורד אוף אוסטריה, שזה מקום כזה, בבלי הילס, את רואה את כל, אפילו את רואה את ה... כן, את יכולה לראות את ההוליווד סיין, אם יש... ראות טובה ובהיר. אני הייתי שם, איזה מקום מהמם. כתבתי את זה בטלפון שלי, כן. וואו, ממש, אני זוכרת, הם עכשיו... מה עשית שם? הייתי בג'ייט פעם. אני זוכרת מקום ממש יפה ורומנטי כזה, וגם הם שמו כזה את הפטריות, החימום. כן, זה היה כזה בתקופה יחסית צ'יל, אז זה היה... ובאמת היה ויו מטורף. נכון. האוכל היה גם ממש טוב. כן. האוכל טוב כי זה כזה אפטייזר. האוכל היה מדיטרניאן, אני זוכרת. כן, כי האונר הוא מדיטרניאן. כל הרופטופ האונר הוא מדיטרניאן. הוא מקסים, הוא באמת... הוא very accommodating, הוא מצ'פר, אם את צריכה עזרה באיזשהו מקום, אם צריך לעשות מסיבות או קבוצות קטנות, הוא מאוד עוזר. וזה גם מעבירה בחוץ כזה. את יודעת שגם קולבר סיטי יש להם להפתעתי מקומות של רופטופס? איפה בקולבר סיטי? אני לא זוכרת, אבל אני זוכרת שפעם חברה לקחה אותי לאיזה רופטופ בקולבר סיטי. אני צריכה לבדוק. תבדקי, ותעדכני אותנו בשבוע הבא בכיף. יש עוד מקום ה-Four Season, הפור סיזן בלוס אנג'לס פה, גם מקום מדהים, אפשר לצאת לרופטופ. יש עוד מקום, שאטר און דה ביץ', אם בא לכם לעשות כזה הליכה על החוף, ובא לכם לקפוץ ללאנץ' או לבראנץ', והם מאוד קולים בעניין הזה, שאת יכולה להיכנס עם סוואט פנס, את לא צריכה להרגיש כזה דרס אפ, את יכולה להיכנס ולהיכנס עם ברגוע, מכנסיים קצר, אין להם ממש הגבלה. השאטר און דה ביץ' גם מאוד מאוד כיף, ויש להם בערבים, יש להם happy hour למעלה, הם עושים מין happy hour כזה, אז אפשר לבדוק את זה. וגם אנחנו מתקרבים ליום האם, נכון, שבוע הבא, וזה נופל בתשיעי, יום ראשון בתשיעי. עשירי, לא? בתשיעי. לא בעשירי? אוקיי. ואני יודעת, כי אני אמא לשלוש. אז כי יום האם תמיד נופל ביום הולדת שלי, כי זה נופל ב-11, וזה תמיד נופל יום האם ביום הולדת, תמיד נופלים ביחד. וואו, איזה חגוגה כפולה, איזה כיף. אז אני כל כך שמחה, הילדים חוגגים גם יום האם וגם היום, זה לפעמים too much for them. לפעמים זה מאם, צריכים להיות איתך כל השבוע, בהחלט. אבל זה כיף. מקום עוד נוסף, יש את המקום הוויסרוי. הוויסרוי זה מלון, וגם יש להם אווירה של happy hour, וצריך להיכנס ל-rooftop.com bar, rooftop bars and happy hour, ואפשר למצוא את כל המקומות האלה כל המומלצים. כל המומלצים.
צריך לבדוק את זה גם לפני שאת הולכת, אם זה פתוח, באיזה שעות. כן. יש את ההגבלה הזו עם הקורונה. נכון. שלא תמיד הם נותנים להיכנס לקבוצות גדולות, וצריך לבדוק את זה. אז זה הרופטופ. אני גם מקום שאני מאוד ממליצה, כי אני אוהבת את הים, ואנחנו עושים המון הליכות בים. ואחד הדברים ש... באחד המלונות שאני גם ממליצה שנמצא על הים, זה נקרא קאסה דל מאר. קאסה דל מאר הוא מקום כזה קולי. תשמעי, הוא נסגר המון זמן. והם עוד רוצים את הביזנס. אז אני נכנסנו שם ככה לשתות קפה. תראי לי את זה רגע. קאסה דל מאר. תקשיבי, רק השם כבר עושה לי את זה. הוא מקסים. זה נשמע קצת לטיני כזה, קצת כזה וייב. כן, יש לו וייב לטיני. כל האווירה בפנים מאוד מקסימה. איזה יופי. אני מאוד ממליצה. יום האם. נכון. אם בא לכם... אמא, אבא, מי ששומע, בנות, לפנק, בנים, לפנק, בא לפנק. לכם להוציא את אמא, לעשות הליכה על הים, ולקחת אותה לארוחת בוקר, ברנץ', זה בחוץ, זה כיף, זה אווירה כזו של וואו. ים וריח, ואווירה של... איך האוכל? האוכל מדהים, יש להם תפריטים כאלה של אפטייזר, זה גם מדיטרניאן, כי לציין, השאטרס וקאסה דל מאר, השף שלהם הוא אותו שף. והם כאלה קולאבורט עם התפריט. אז אם לא יצא לכם להיות בקאסה, והם אחד ליד השני, אז אם פספסתם שם, קאסה דל מאר מומלץ, ואם הגעתם לשם ככה לפני השקיעה, ובא לכם לנשנש משהו, בא לכם לשתות משהו, יש להם את החצר למטה, ולמעלה זה גם מדהים. אוי, בא לי לעשות דייט נייט שם. יאללה. וואו, אני הולכת להזמין מקום, זהו, די. קאסה דל מאר, מאוד מקסים. אז עשינו לכם רשימה של קאסה דל מאר, ומה עוד יש לנו שאני מאוד ממליצה? תשמעו, יש בשרתון הוטל, ואתם יכולים להיות שם, לדוגמה, אחד המלונות שנפתחו ממש מלון. מלון שנפתח חדש. כן. זה נקרא The Proper Hotel. לבדוק את זה, גם יש להם ברנץ' וגם יש להם happy hour מדהים. איפה זה נמצא? זה נמצא על וילשר, ואני אומרת 4th Street. אני לא לתפוס אותי, אבל אני חושבת שזה The Proper Hotel. הוא גם מקום מקסים ומאוד מומלץ. אני בטוחה ואני סומכת עלייך שכל מה שאת ממליצה וכל מה שאת ככה... תודה. אני בעיניים עצומות אני הולכת. תודה, נשמה. בוא נעשה הפסקונת קטנה של איזה שיר נחמד. שיר מקסים. ואנחנו נחזור עליכם עם עוד המלצות של סיגל. את יכולה לאכול שם אוף? אצלנו? פה? כן. אחד, שתיים, ועל החמש. בדיוק. את נהיית? הלב שלי נקרא לשניים. מה שלא אתה שפחה למים, כמו סופר מן הים עולה, כמו תופר שמרים פה, אין תרופה בעולם. הלב שלי מרים ידיים, כבר מורד ועומד על הרגליים, שבר כלי שאין בו כבר מה, והשמיים הם לי חומה, חבור בתוך הים ביבשה. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כיף שבי, מרפא את הלב. הלב שלי נקרא לשניים, חציו השם וחציו לשם שמיים, כמו סופה מן הים עולה, כמו תופעה של ים פה, ואין תרופה בעולם ללב. ורק אתה יכול להפוך מזמדי למחות, לזכך את החול, לרכך בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת לב,
קאט. איך אני אוהבת את סיגלי. אין, אין, אין. תקשיבי, הבנות שלך זכו. תודה, תודה. יש לי שני בנים ואת. אוי, סליחה, אז בת. וגם בנים זכו. כן, מקסימים, תודה. אבל אין כמו קשר של אימא ובת, שהוא קשר שהוא גם חברי וגם אימאי. אני, בעיניי זה כיף גדול. באמת, באמת, ממש. זה מאוד חשוב ליצור את הקשר הזה. זה לא קל, היום בנות אוהבות לעשות הרבה דברים עם החברים שלהם, אבל יום האם הגיע, ולפני יום האם אני דווקא אוהבת לעשות דברים עם הבת שלי, כמה ימים לפני, שאין את הלחץ הזה, שהיא צריכה לעשות משהו, והיא מנסה כזה למצוא דברים כל כך מיוחדים וכל כך יפים, ואני אומרת לה, לא צריך, בואו נצא, נעשה איזה הייק באיזשהו מקום, נהיה אני והיא, נשים כובע כזה קולי, נשים עלינו את הפאוץ, שאת יודעת שאני יוצאת לפני שאנחנו יוצאים, לא לשכוח סאנסקרים וכובע. וככה בכיף שלנו לצאת, לדבר, זה כל כך חשוב ביום האם. לגמרי. להקדיש לבנות שלנו, לבנים שלנו, את הזמן, ואז הולכים לבראנץ' בקאסה דל מר. ואב, קאסה דל מר, ללכת לבראנץ', להוציא אותם, תמצאו לכם קומות. אני מציעה לפעמים, גם הבנים, גם הילדים, וגם הבעלים שלנו, לפעמים לא יודעים פחות או יותר איפה להוציא אותנו, מה שאנחנו אוהבים. אפילו שאת נשואה כל כך הרבה זמן. צריך לכוון. צריך לכוון. אנחנו נשים מעצימות. אני דוגלת בעצמה אישית ונשית והשראה. אל תעססי, תגידי לו, וואלה, תקשיב, יש איזה מקום נפתח חדש. לא, יותר קל, סיגל. את עושה את ההזמנה, והוא פשוט פוגש אותך. מופיע. מה, אין מבינה בבעיה. נכון, נכון. לפעמים נשים אומרות, לא, אני עושה כל השנה, אני רוצה שהוא יפנק אותי. אבל אני בעד מה שאת אומרת, 100%. לגמרי. אני אומרת, תקשיבי, הוא עובד. אין להם את היצירתיות הזו של ללכת, איפה ללכת. הוא רוצה לרצות אותך, הוא רוצה שיהיה לך כיף. כן, אנחנו גם יותר מבינות קצת בווייבים, ובמה שמגניב, ומה שהולך עכשיו, ולאן כדאי, ובלבלבלה. אז עוד מטלה אחת בשבילנו, לא נורא. כן, ואם בא לכם לעשות איזה טיול לדאונטאון, DLTA, דאונטאון LA, יש גם מקומות מדהימים. באמת? כן, כן, ספרי לנו, סיגל. ספרי לי, ספרי לי, אהובה. אז יש מקום שאני אוהבת, והילדים שלי אוהבים, ואני אגיד לכם מה, הוא גם ישראלי. וואו. אורי שלנו פתח כבר המון שנים מסעדה שנקראת... בבל. בבל, בבל. לפני שהוא פתח את בבל, בבל מדהימה. אבל לפני שהוא פתח את בבל, הוא פתח את בסטיה. באמת? בסטיה הוא של אורי שלנו. רגע, ועכשיו אז גם בסטיה פעילה וגם בבל. כן. ואיפה בסטיה יושבת? יושבת בדאונטאון לוס אנג'לס. אתם נכנסים גם. קודם כל, בסטיה נחשבת למסעדה סוף. Best. The best of the best. בסטיה is the best. אורי הניף את כולנו. דאונטאון לוס אנג'לס הפכה להיות מקום מרכזי. לא מילה גסה. לא מילה גסה. אפשרויות לצאת קצת מהשגרה של העיר. לגמרי. קצת קצת מבבלי הילס, לצאת קצת מהוליווד. בא לכם משהו אחר, בא לכם משהו שונה, בא לכם משהו טרנדי. לגמרי. בסטיה is your number one restaurant in לוס אנג'לס. אם אתם אוהבים קצת משהו שונה, אנחנו תמיד בעד לתמוך. בישראלים, השפים האהובים שלנו. ושניהם זה מדיטרניאן. שניהם מדיטרניאן עם unbelievable environment, אווירה, כיף. יש להם בר מדהים. גם בשר, גם חלב, גם ויגן. יש להם דברים מאוד מדהימים של ויגן. איזה יופי. ואני מאוד מאוד ממליצה, אם אתם רוצים, צריך לעשות reservation לפני, שוב, הם לא משיבים עדיין יותר משישה אנשים, אז אפשר לעשות, אם יש לכם קצת יותר, אפשר לעשות, חברה שלי המליצה שאפשר לעשות כאילו שתי שולחנות של 4 ו-6, והוא יכול לסדר אחד ליד השני, אם אתם בא לכם ללכת כקבוצה של משפחה, של יותר משש. אז זה יכול להיות מדהים, בסטיה, דאונטאון, עלה, מדהימה, מדהימה, דיברנו שבוע שעבר על כל ה... את כל המוזיאונים שנפתחו שם. נכון. אז אם בא לכם לעשות day in DTLA, יום בדאונטאון LA,
זה יכול להיות מדהים, זה כיף, זה אווירה, זה... יש את כל הגרפידי שם, שזה מאוד מדהים. אני כמעט לא מגיעה לאזור הזה, זה קטע. תעשי לך יום בדאונטאון, זה מדהים. מה עם הקטע של השופינג שם? גם יש מה לחפש? שופינג, אנחנו צריכות לעשות סדר בבלגן, כי זה סיפור. אנחנו צריכות ללכת לשם. קודם כל, המחירים שם המחירים מאוד סבירים. צריך לדעת איפה. ודאונטאון עלי שופינג, זה סיפור בפני עצמו, זה מדהים. מתי הולכים, סיגל? האמת היא שאני הייתי שם. ממש, קצת מתי? קצת נלחצתי, כי לבת שלי, דיברנו אני ודנה, שבוע שעבר, מה אנחנו לובשים לחתונות ומה אנחנו לובשים לפרום נייט. אז לקחתי את הבת שלי לדאונטאון עלי למצוא לסמלת פרום. ומצאתם? קצת התרגשתי, אני אגיד לך. כי אני לא... קודם כל לא ידעתי... איפה ומה, וזה המוני. כן. את לא יודעת איפה להיכנס. נכון. בעיקרון, אנחנו, יש לנו מקומות שאנחנו אוהבים ללכת אליהם, וזה ככה אנחנו יודעות את, יודעות את המיקום, יודעות איפה למצוא את הדברים הנכונים בדאונטאון, זה להיכנס לקנדי סטור, and you can find the one candy you want. זה המוני. שמעו, זה לחפש מחט. זה לחפש מחט בשחת, בהרמה של שחת. זה נשמע ככה, אבל לפעמים זה שווה את זה. זה שווה. אנחנו נעשה טיול בדאונטאון, וניקח את המצלמה, ונעשה טיול, ונמצא לכם את המקומות הכי יפים, ומגניבים. הכי זולים, והכי... הכי נוחים, ושתמצאו את הדברים הכי יפים, גם אם בא לכם. נכון, כי אני לא מאמינה, באמת, אני לא מאמינה בלהוציא המון כסף על סמלה או בגד לאירוע אחד. כן, כן. לא מאמינה בזה, באמת. אני חושבת שצריך להיות הגיוניים בדבר הזה, וכמובן מי שבא לה להתפזר, בכיף, אבל אני לא אוהבת להוציא המון על סמלה שאני יודעת שהיא מכוונת מטרה מאוד. נכון, נכון. אני מצדיקה אותך 1,000,000%, כי אני דיברנו בתוכנית שזה, שוב אנחנו... אני מניפה להשקיע את הכסף על בגדים שאני לובשת ביום יום. בדיוק, את יכולה, בבית, בבגדי התעמלות, נעלי ספורט חדשות. לגמרי. דברים שאת לובשת, את יודעת מה, תחרשי עליהם כל הזמן. דברים שאני חורשת עליהם, בדיוק. חורשת, חורשת. אני ממליצה, אבל אם בא לך ואת צריכה, יש מקום שנקרא בנות Rent the Runway. אני מכירה, אבל הבעיה ברנט דה רנווי. מה הבעיה? אני אגיד משהו שאולי חלק יכעסו עליי שאני אומרת אותו. לא, שתפי. רנט דה רנווי, יש להם המון המון דברים, לוק קצת מבוגר. כן? כן. אז צריך למצוא את הדברים המתאימים. אני חשבתי אפילו לכתוב להם כמה פעמים, חברים, הרעיון גאוני. כן. המטרה מקודשת. כן. הרבה מאיתנו רוצות משהו לערב אחד, לנקות, לניקוי יבש, להחזיר. נכון. שלום עליכם. משהו מיוחד לערב אחד, זה כן, גאוני. נכון. הבעיה היא שהם עושים, הלוק שלהם, הקולקציות, הכל, זה נורא נורא מבוגר, נורא כאילו, משהו שהייתי ממליצה לסבתא שלי ללבוש. באמת. אוקיי, אוקיי. אין להם משהו אני שיותר... אני אבדוק שם, אני אכנס ללאה ואני אבדוק. או שאני לא חיפשתי מספיק טוב, או שאני לא יודעת מספיק התמצא, אבל ממה שאני ראיתי, וגם הייתי אצלם בחנות, שהייתה אצלם, הייתה להם את החנות בטופנגה, כן, אני לא יודעת אם את יודעת. כן, אני הייתי על ספורבידה. אז כן. יש להם גם אחת בטופנגה, אוקיי. במתחם הפתוח שם. כן. ואני לא יודעת אם זה עדיין פעיל בגלל צריך הקוביד. צריך לבדוק את זה. גם שם, שמאלות גם... מאוד יפות וחמודות. ליום יום יש מציאות. מציאות. כשזה מגיע לתחום של אירועים ומשהו כאילו לערב ומשהו כן. יותר פנסי, כן. הלוק מבוגר. זה מה שאני... אז לא מומלץ, אז לא מומלץ, קיבלנו המלצה טובה. זה חשוב לדעת, לא, תקשיבי, אני הייתי שם לפני לא מזמן, וחברה באמת רצתה משהו, והיא דווקא מצאה משהו, אבל אולי את צדקת, אולי באמת צריך לבדוק אם יש להם דברים מחודשים, דברים כן, מצעירים. כן, זה היה קצת הרגיש לי... הרגיש לך קצת מבוגר. קצת, אבל כן. אנחנו נמצא מקום אחר, אני חושבת יש עוד מקומות, שאפשר לגשת אליהם. והמקום הכי כיף שאת יכולה למצוא את הדברים הכי, יופ, הכי יפים בשבילך, זה הארון שלך. זה לא קלישאה, סיגל, זאת לא קלישאה. לא. הארון שלך, למה? כי את, הארון שלך, יש לו כל כך הרבה דברים שם, שעדיין לא לבשת. נכון, נכון. ועדיין הם טאג. נכון. ולא הייתה לך הזדמנות ללבוש, כי לא היה לנו אפילו ללכת. נכון. אז אני מאוד ממליצה, קודם כל, נאמבר 1, תיכנסי לארון, תוציא לך את הדברים עם התגים שלא לבש, תשימי אותם בצד, ותראי, לפעמים גם דברים שאנחנו לא לבשנו, או שלבשנו פעם אחת או פעמיים,
אם סיגל, נגיד סיגל העירה את תשומת ליבי לזה, פתאום חגורה אחרת, פתאום נעל אחרת שלא חשבנו עליה, נכון. פתאום איזה תיק מגניב, פתאום איזה, וואו, איזה לוק אחר לגמרי, איזה לוק upgrade. חדש, כן. upgrade, כן, מטורף, לא חשבת על זה, ואת יוצאת, את אומרת, יואו, הסמנה הזאת הייתה לי ככה בזמן, או המכנס הזה היה לי ככה בזמן בארון, איזה כיף, איזה כאילו, יופי, נכון? אני אוהבת, נכון. כי כל האקססוריז, להוסיף את כל הדברים היפים האלה, חגורה, עגילים, כובע, אז זה מחדש לך את כל הלוק. לגמרי. וזה מאוד חשוב להוסיף את, את הדברים האלה. כי נכון. אנחנו עוד שוב, אנחנו חוזרים על זה שוב, sustainable fashion, ללבוש בגדים, שעדיין לא ללכת לבזבז כסף ולהוציא דברים חדשים. אגב, sustainable, יש חנויות יד שנייה, שאני כן. הייתי... מאוד ניגלת מזה קצת, והייתי קצת אבל סולדת. אבל היום זה הפך להיות... וואו. טרנד. תקשיבו. אין דברים כאלה. אני מצאתי שם פיסז, באמת, בגרוש וחצי, כן. שאני חורשת עליהם. איפה היית? הייתי ב... קרוסרודס. קרוסרודס. וואו. מדהים. וואו, קרוסרוד מאוד מומלץ. קרוסרוד נכון. מאוד מומלץ. אם בא שטיפה לכם... טובה, ככה, שטיפה הם, טובה. אבל הם מאוד מאוד מקפידים. אני דיברתי עם מישהי בקרוסרודס, כן? ובמקומות במלרוז, אפשר לעשות טיול במלרוז גם. כן. אמרנו שנעשה. כמה... כן. יאללה. מתי? תגידי? שבוע הבא אני רוצה. שבוע הבא נעשה... ואז ברנץ'. ואז נעשה לנו ברנץ'. זה כיף. יש מקומות בברנץ'. אם מדברים על מלרוז, שאט-אאוט של... יש עוד מסעדה מאוד מאוד מומלצת, ליום האם, אנחנו מדברים על יום האם, או יום האישה, או סתם לצאת עם הבעל לארוחה חמה. רפבליק. רפבליק זה נמצא על הבריאה. זה פרנץ', נכון? כן, צרפתי, אוכל. כל פעם שאני מכירה מה שאני עושה גר. איזה קטע שאנחנו משדרות, ואת זוכרת? זה מדהים. תורף. אז את רואה, אנחנו מתחברות, מחוברות בנפש פה. לגמרי. אני ושגית. איזה מזל את? אני מזל שור. שור. מהי? חברה מאוד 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 טובה שלי מהארץ עם מזל שור, והיה לה יום הולדת ממש אתמול. וכן, אז מזל טוב לשני אשכנזי חולה עלייך. אם את צופה, אוהבת אותך, מזל טוב. מזל טוב להמון בנות שור. נכון, יש לי מלך מאוד מיוחדות, מאוד אוהבות, מאוד מעניקות. יום הולדת שמח, בוא נתחיל לכל נשות אייר, לכל הגברים של מי ששומע אותנו. אייר זה חודש מכובד. אייר זה חודש של המון ברכה, המון נתינה, לגמרי. המון הענקה. לגמרי. מאחלים לכם חודש שמח, חודש מאושר. חודש מלא בבשורות טובות. בשורות טובות. וחודש טוב לכולם. ממש. היה לי כיף להיות פה. רגע, אנחנו עוד לא סיימנו. לא, אנחנו לא סיימנו, חשבתי שסיימנו. אני יכולה לעשות הפסקה קצרה. הפסקה קצרה לשיר. כן. אוקיי, מתאים. תהנו. את יכולה לחיות שם חיים שלי? כן, ואז חמש.